השקה של שבט סוצלת, הסדרה הכי מצחיקה ומגניבה שהולכת להיות בטלוויזיה. שבט סוצלת. איזה טירוף פה, איזה משוגע, מלא אנשים. אנחנו נורא מתרגשים כולם, זה היה פרויקט שהיה קרוב לליבנו, אז מרגש שזה קורה. הלב שלי בום. כולם חברים ממש טובים, וזה מאוד מרגש. אריק סגב יוצר גאון ומצחיק, יצר מפרי מוחו הקודח, חבורה של דמויות קרועות לחלוטין. איך זה עובד הדבר? זה עזיר. עוד לפני שדיברת אין. הלו, חילזון, עוד לא שמעת מה ביקשתי. לא משנה מה ביקשת, שאני שאין. אני חושבת שאחת הסיבות שבאמת הדלקתי על הפרויקט הזה זה בגלל שנורא צחקתי ונהניתי מה... החופש הפראי שנתנו לנו. רוצה לפני ואחרי של דיאטה, אני אחרי? סדר, בשביל השליה שלך. זה מדליק וזה נורא מחובר לכל הגילאים. סדרה ממש ממש מצחיקה, היא קורעת מצחוק. טוק טוק טוק. אה, מזבשה. טוק טוק טוק. שמעת גם? יש שם הרבה קטעים שאני בטוחה שילדים וההורים שלהם ידבקו בקטעי שירה ובכל מיני טיזרים מגניבים שעשינו. שקלת, שקלת. אם החבר'ה שרואים את הסדרה או בכלל רואים יס, הם לא משוגעים, לא מטורפים, לא אוהבים להיקרע מצחוק, לא בא להם להיקרע עד כדי שהבטן מתפצלת להם לשמונה חלקים. שלא יראו את זה. יש לנו מגוון שקים על בסיס מים, על בסיס חלב, על בסיס חלב סויה, על בסיס צבאי. זה ממש ממש פרוע וכיפי, אז אני חושב שהקהל בבית הולך לצחוק בעיקר. זו סדרה מטורפת ברמות שאין דברים כאלה, כאילו... אתה חייב להוציא לי את הקוץ עם הפינצטה? אתה רוצה בוריסוף מכניס קוץ עם פינצטה? אנשים קוראים, מלא מלא קומיקאים טובים, וכותב מוכשר ומופלא. שבט סוצלת זה תנועת נוער שהתחרפנה. בעצם אנחנו הכיתה הטיפולית של יס. זה לא יכולת היסטריה, אתם, יש למה לחכות. טוב, אתם מוכנים? רגע זה טעים, יותר מחמצית זה. רגע זה טעים.